aimed at undermining our national existence and bringing about the destruction of the state of Israel. Shamir est sourd aux concessions d'Arafat. Mais dans la rue, en Israël, le débat s'est ouvert. אנשים באים אליי ואומרים לי, הקיבוצים שלכם נמצאים על אדמות ערביות. בוודאי. בטח שהקיבוצים שלנו נמצאים על ערביות. אין יישוב בארץ שלא נמצאים על ערביות. תשחרר אותם, עזוב אותם, תן להם אותם חזרה. לא, מה שאני אומר זה, אנחנו טוענים שכל ארץ ישראל שייכת לנו. הם טוענים שכל ארץ ישראל שייכת להם. בוא נהיה אנשים בוגרים ונעשה חצי-חצי. לא רצו, הם התנגדו. היה חצי-חצי. עכשיו שהפסידו, שיחזירו לנו את הבחורים שמתו. ברגע שהם יעזבו את הטרור והכירו במדינת ישראל. אבל אתה אמרת איזה ערבות יש לך שהם יעזבו את הטרור? איזה ביטחון? הם יבואו ויגידו לך אני עזבתי את הטרור, אני רואה דבר כזה. ההסכמים האלה לא יקחו חודש, חודשיים, מה-1 בנובמבר, ב-10 בנובמבר כבר יהיה שלום. כן, זה ייקח לפחות 3-4 שנים כל הדבר הזה. אנחנו רואים שהם לא עומדים בהסכם שלהם, אנחנו לא צריכים לעמוד בהסכם שלנו. למי לתת? הם באים, הולכים, גם ערבים ילכו מכאן, היו רמאים, היו גזנטים, היו 12 אימפריות גדולות היו רק, חוץ מקטנים, וכולם אני צריך לתת בית שלי, שהיה להם כוח, ג'יהאד, ספרד, אתה לא רוצה לתת לערבים? מה ששמעת בתעמולה של הליכוד. מה עם שומרון? שומרון יש שם רק ערבים. מה אתה מדבר? אבל מה אכפת לי, ופה לא היו ערבים, לפני 100 שנה גם פה לא היו יהודים, גם פה לא היו יהודים. הנה המסגד שלהם, הנה המסגד. Cette scène, surprise par une caméra de télévision américaine, révèle au monde entier que l'armée israélienne a reçu l'ordre de frapper, de briser les os, les bras, les mains qui lancent des pierres. אתם משחיתים את נפש הנוער שלנו, שעה שאתם משלחים אותם מול נשים וילדים. 18 שנה במערכת החינוך שלנו הם לומדים את הכרזת העצמאות. הם לומדים על הושטת יד לשלום. הם מדברים על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. הם מדברים על שוויון האדם באי אפליה. בהגיעם לגיל 18, אנשים בוגרים ומבוגרים, אתם משלחים אותם לפי חוקים קולוניאליים, ששר החוץ שלנו קורא להם חוקים ירדנים. אזרחי ישראל, ילדי ישראל, בשליחות ממשלת ישראל, לפי חוקים קולוניאליים, לעשות את הבלתי נכון, לא רק מבחינה מוסרית, אלא לפי כל כלל של חוק, צדק וסדר. Les consciences évoluent, mais sur 120 députés, ils ne sont encore qu'une dizaine à avoir le courage de parler ainsi. Voilà. Trois ans ont passé et le monde a changé. La guerre froide est terminée. Mais ici, dans les territoires occupés, la répression continue. Au Koweït, les résolutions de l'ONU sont appliquées par la force, mais ici, on attend depuis 23 ans. James Baker, le secrétaire d'État américain, a géré la crise du Golfe par la manière forte. Maintenant, il a un plan pour la paix israélo-arabe. Venus de toute la diaspora, les délégués palestiniens doivent répondre aux propositions américaines pour négocier l'avenir des territoires occupés à des conditions que beaucoup jugent inacceptables. Georges Habash, le vieil adversaire d'Arafat, est à la tête de ceux qui refusent. أطفال الحجارة الذين كثيرا ما خاطبتهم من منفاك يا أخي العزيز يريدون علما
ونشيدا وطنيا وجواز سفر ومقعدا في هيئة الأمم وأرضا يستردون لها لتحقيق كل أهدافهم الوطنية، أي تحرير كامل التراث الوطني الفلسطيني. لا يريدون حكما ذاتيا. الثورة الفلسطينية المعاصرة لم تقدم حوالي 75,000 شهيد من أجل حكما ذاتيا. Le plan américain ne prévoit que des négociations pour un statut intérimaire des territoires occupés. Des négociations sans l'OLP. Rien encore sur le retour des réfugiés. Arafat sait que c'est à la fois la dernière chance et un premier pas vers la paix. Mais il est bien seul pour convaincre. Tous ses compagnons les plus proches sont morts, assassinés. « 256 pour, 68 contre, 12 abstentions. Arafat a gagné. Le nouvel ordre mondial. George Bush et Mikhail Gorbatchev ouvrent la conférence de la paix. Pour la première fois, tous les voisins d'Israël sont là pour négocier. La Syrie, la Jordanie, le Liban ont envoyé leur ministre des Affaires étrangères. Shamir, lui, s'est déplacé en personne pour mieux défendre sa position. Il ne cédera rien. L'OLP et Yasser Arafat sont absents de la négociation. Mais la Palestine est là, représentée par Haïdar Abdel Shafi, un militant des territoires occupés. C'est un événement. Pour la première fois, un Palestinien négocie directement l'avenir de son peuple et il a été officiellement mandaté par Yasser Arafat. James Baker, Pax Americana. Les derniers vents de la tempête du désert ne sont pas encore retombés. Ce jour-là, le 30 octobre 1991, ils n'ont pas fait la paix, mais ils lui ont ouvert la voie. L'espoir est enfin là. L'espoir de voir se dessiner sur la terre de Palestine des frontières qui se cherchent et qui feront la part du droit, de la justice et de l'histoire.